שזורקים מילה בליצנות, תרצה לא תרצה, זה חדר למוח באיזה פינה. אולם אתה אומר, אבל רבותיי, זה נכנס. בליצנות זה נכנס בצירו, אפילו כשתראו שני אנשים רציניים מדברים, כביכול רציניים, כן, מדברים על פוליטיקה, הם רבים ביניהם, עושים לפעמים בטלוויזיה, היו עושים, זוכר שהייתי ילד, היו עושים עימות בין בגין לבין פרס בזמנו. מה זה העימות הזה? זה אומר וזה אומר, ורואים. אז אתה רואה לפעמים כשזה יוצא מכלל שליטה, הוא כבר לא יודע מה לענות, הוא מסיר לעשות ליצנות מהשני. למה? אין לי מה לענות, אז אני מתלוצץ. שימו לב רבותיי, כל מה שיש לחילונים לעשות מדתיים, מהתורה, זה ליצנות. חרצופים, בר מינן על גדולי דור, על הרב גבדיה עליו ושלום עשו, על הרב כדורי עשו, על משה רבנו עשו, אמרו לי שיש איזה סרט, סוכנית הטלוויזיה, ארץ נהדרת, ככה אני זוכר, שהם עושים שם ליצנות מכל דבר שבקדושה, זה פשוט לא יאמן. אני רוצה לומר לכם רק, שאם היו עושים משהו כזה על מוחמד, כל המדינה הייתה עובדת על הרגליים. זה בטוח לי. קודם כל זה ודאי הערבים, ראוי לו על מי שהיה עושה את זה, ובוודאי גם כל היפי נפש היו, איך אתם מזים? ואנחנו מה? זה התורה שלנו. אבל הכל מותר בשביל להכפיש דת, להכפיש תורה, להכפיש שירת שמיים,